אם הסטטיסטיקה מדויקת, הרי שהיהודים הם רק 1% של הגזע האנושי. כוכב קטן מהבהב, אחור ועלוב, העובד בזוהר שביל החלב. הגיוני שכמעט לא היה צריך לשמוע אודות היהודי, אבל שומעים, ותמיד שמעו עליו. הוא זוהר ככוכב לכת בשמיים, לא פחות מן המעצמות הגדולות. היהודי ידע להילחם על נפשו, בכל הדורות, גם כאשר ידיו כפותות לאחור. מותר לו להתהדר בכך. המצרים, הבבלים, הפרסים קמו בזמנם, מילאו את שמנו ככוכבי שביט, עד שזיבם דאח ונמוג לחלוטין. בעקבותיהם באו היוונים והרומאים ברעמים כבירים, עד שנשתתקו ונעלמו. כל הברואים חדלים, פרט ליהודי. כל עוצמה קורעת, רק שלא שרירה וקיימת. מהו סוד חיי הנצח? כך שאל מארק טוויין במאמרו בנוגע ליהודים. תשובה טובה נתן למארק טוויין דוד בן גוריון בנאומו לרגל חקיקת חוק החינוך הממלכתי. אין ההיסטוריה שלנו מתחילה מייסוד מדינת ישראל, מהקונגרס הציוני הראשון, מעריכת השולחן ערוך, מסידור המשנה ומחתימת ספר התנ"ך. אפילו לא ממעמד הר סיני ויציאת מצרים, הסביר בן גוריון. מעטות האומות בעולם שיש להן היסטוריה רצופה במשך תקופה כה ארוכה ועבר כה עשיר בעלילות גבורה רוחנית, ביצירות מופת יחידות במינן ובאישים דגולים ומורי עולם כאשר יש לעם ישראל. עושר רב זה שמור עכשיו רק למעטים ויש לעשותו נחלת הכלל. החינוך במדינה יחתי אם לא יפתח אוצרות גנוזים אלה לנוער כולו ועל ידיו לעם. בן גוריון הבין שמסע ההיסטוריה היהודית אמנם כבד על הכתפיים, עול מייסר, אבל בלעדיו אי אפשר להמשיך במסע, אי אפשר להתחיל במסע. אתה לומד גם תנ"ך? או, זה, מה אתה לומד בתנ"ך? איזה ספר אתה לומד עכשיו? שמות. בראשית שמעתי שנה שעברה. בראשית לפני שנה. בשמות השנה. הציווי והגעת לבנך איננו אות מתה. זוהי המהות עצמה, הליבה הבוערת בין חוליות השלשלת היהודית לדורותיה. בן גוריון הבין את זה. למרבה הצער, שרת החינוך הנוכחית וראש מערכת החינוך הפכו את המובן מאליו לאופציה. על פי דיווח של שירה קדרי עובדיה בארץ, במשרד החינוך החליטו שהמורשת, ההיסטוריה, המסורת ואפילו התנ"ך קצת פחות עדכניים וניפו רשימת נושאים שעליהם כבר לא ילמדו תלמידי ישראל בבית הספר. והרשימה מבעיתה. אין גלות בבל, אין הצהרת קורש, לא עזרא ונחמיה, אין אנטיוכוס, חשמונאים, אין בית מקדש שני, מרד גדול או מרד בר כוכבא. מערכת החינוך הממלכתית מנגבת באופן מודע את דור העתיד של המדינה מנכסיו ההיסטוריים והתרבותיים. פעם אחר פעם צץ לו שר חינוך כזה או אחר ומקצץ בנטיות, מולק את השורשים ומעדה את החינוך היהודי לאטמוספירה, כדי להציב במקומן תוכניות אוויליות ומדיפות ניחוח פרוגרסר. זוכרים את האחר הוא אני של פירון? בתור ילד תמיד הרגשתי שונה כי היו צוחקים עליי על הדרך שבה הייתי לפעמים חולם בהקיץ. היו צוחקים עליי על המראה שלי, על השיער שלי, על השיער כזה לא מסודר. כל מה שרציתי זה להיות אחד מהחבר'ה, להיות אחד מכולם. עכשיו אני מבין שלהיות אחר זה בסדר. בסופו של דבר, האחר הוא אני. בן גוריון לא בטוח היה אף על התוכנית הזאת. גם השרה הנוכחית, יפעת שאשא ביטון, הגתה תוכנית משלה. חיים בשותפות שמה. ילד עברי שישוטט באתר משרד החינוך יגלה שהמילה יהודי נעדרת מתיאורי התוכנית. מקום קבורתה לא נודע. אנו כמובן לא מפחיתים בחשיבות הסבלנות לאחר, לא בשותפות ולא באכלה וקבלה. איש אינו מבקש ללמד כל תלמיד חילוני ארמית ואת נבחי הגמרא, לגרום לו לשנן את מורה נבוכים של הגמרא, את היד החזקה, או לדקלם בעל פה קטעי משנה. אבל מה עם ההיסטוריה שלנו? זו הבסיסית, שעל אדניה בכלל העזנו לדמיין הקמת מדינה.
ומקומה בלב הקונסנזוס של כלל ראשי הציונות, גם החילונים להכיס, כי הם הבינו שהמטען היהודי הוא הצידוק לי, אם תרצו אין זו אגדה. אז נשאר לטעות רק על הסיבה. מדוע שמישהו ינסר ובמודע את הענף שמחובר לעץ, שנטוע באדמה שאבותינו ואבות אבותינו נטו, השקו והפריחו? מה גורם לאדם כמו פרופסור מרדכי קרמניצר, והוא רק דוגמה, לזעוק מראה על כך שאחת מתוכניות הלימודים שלנו לא מנחילה שמדינת היהודים היא בעצם מדינת כל אזרחיה, ובכך לנתק בפועל את סמל המנורה מתעודת הזהות הכחולה? מדינת ישראל היא מדינה של כל אזרחיה, של כל מיעוטיה. זה חוק שלא יכול להתקיים, ולכן אני לא מסכים לניתוח של השופט ברק, מורי ורבי עם כל הכבוד, שצריך להשלים עם הדבר הזה. אסור להשלים עם הדבר הזה. קרמניצר ודן אבנון רצו לייצר תודעה שהיא לא דתית ולא לאומית. זאת אומרת, תודעה אזרחית מנותקת מזה שאנחנו מדינה יהודית. כועס. התשובה פשוטה, זוכרים את חלון אוברטון מאתמול? כי זו הדרך למדינת אזרחיה, כל אזרחיה. היהדות הפכה למפלצת עם שרשר מגן דוד, שמאיימת לאכול את ילדינו הרכים, נערינו המתבגרים, ועלולה עוד להפיל ברשת ההדתה, גם תינוק בעגלה. חלק מהמהלך הכולל להפיכת מדינת היהודים למדינת כל אזרחיה הוא טשטוש הזהות הלאומית לטובת אוניברסליות מדומיינת. על איזה סיפור נשלח את ילדינו לצבא? מדוע שיסכנו את חייהם אם הם אינם יודעים על מה ולמה? מערכת החינוך מבצעת במודע פשע נגד ילדינו. ואותיי ורבותיי, כך אני הייתי פותח מול התלמידים אם הייתי מלמד אותם על ההיסטוריה של עם ישראל. יש לנו עסק עם שבט מדברי קטנטן, קשה עורף ומרדן, ששפתו קשוחה, מגוידת וגרונית, ומה זהירה פועלת על ההיסטוריה באופן מופלא. אימפריות נפלו, הבבלים, הפרסים, החיטים, הפרטים, ורק העם היהודי, זהיר שבזהירים, תשוש כוח, מושפע לא פעם, עדיין מתלוצץ עם רופאיו. הענקנו לעמים את משה, את המונותואיזם, את הנצרות, את הרמב״ם, את שפינוזה, את רבי נחמן, את ויטגנשטיין, את פרויד, את קפקא ואת איינשטיין, ואז באה שאשא ביטון.